כאשר אנחנו מחברים גדלים פיזיקליים, לא תמיד 5 ועוד 5 שווים ל-10. גדלים פיזיקליים נחלקים לשני סוגים, סקלרים ווקטורים. סקלרים אלו גדלים פיזיקליים שעל מנת לתאר אותם נדרש גודל בלבד, לדוגמה טמפרטורה, מסה וזמן. וקטורים אלו גדלים פיזיקליים שעל מנת לתאר אותם אנחנו נדרשים גם לגודל וגם לכיוון. ללא גודל וכיוון אין משמעות לוקטור שאנחנו מתארים. דוגמאות לוקטורים, מהירות, כוח ועוד. נתחיל מהחיבור הפשוט, חיבור של סקלרים. על מנת לחבר סקלרים נדרוש שהסקלרים יהיו בעלי אותן יחידות מידה בדיוק. אם הסקלרים לא בעלי אותן יחידות, אין משמעות לחיבור שלהם. דוגמה, צעדתי במשך 2 שניות. מסמן T1 שווה לשתי שניות. ולאחר מכן צעדתי במשך 3 שניות נוספות. T2 שווה לשלוש שניות. כמה סך הכל זמן צעדתי? T1 ועוד T2 שווה ל2 ועוד 3, 5 שניות. שימו לב, חיברנו כאן שני סקלרים. סקלר T1, סקלר T2, הם בעלי אותן יחידות, שנייה ושנייה. התוצאה היא חיבור של שני המספרים, ולא לשכוח את היחידות. אם נהיה מעוניינים להכפיל סקלרים, כאן אין הגבלה בכלל. נניח לדוגמה M שווה לשני קילוגרם, יחידה של מסה, ואנחנו מעוניינים להכפיל M ב-T1. T1 כפול M. למרות ש-T1 ו-M הם לא אותם בעלי יחידות מידה, אנחנו יכולים להכפיל אותם. התוצאה תהיה 2 כפול 2, שזה 4, ונכפיל גם את היחידות. שנייה כפול קילוגרם. כאשר אנחנו עוברים לדבר על וקטורים, כאן פעולת החיבור מעט יותר מורכבת. נזכור שלווקטורים יש גם כיוון, ונצטרך לקחת בחשבון את הכיוון כאשר אנחנו באים לחבר. וקטור נסמן באמצעות חץ. אורך החץ מציין את גודל הווקטור. כיוון החץ מסמן את כיוון הווקטור. כלומר, כל המידע על הווקטור נמצא בחץ הזה. פעולה חשובה מאוד שניתן לעשות עם וקטורים היא פעולת העתקה. אם נסתכל על שני וקטורים שנמצאים במקומות שונים, אבל הם בעלי אותו אורך ואותו כיוון, נאמר ששני הווקטורים האלה הם וקטורים זהים. ולכן נוכל לקחת וקטור ולהעתיק אותו לכל נקודה ונקודה כרצוננו. נסמן וקטור באמצעות אות ומעלה החץ. לדוגמה, לווקטור הזה נקרא וקטור A. החץ למעלה אומר שאנחנו מדברים על וקטור. גודל הווקטור יהיה תמיד בתוך ערך מוחלט. A בערך מוחלט מסמן הגודל של הווקטור A. נרצה לחבר שני וקטורים. נשים לב שבפעולת החיבור ניקח בחשבון את הכיוון. הווקטור A ועוד הווקטור B. פעולה ראשונה, נעתיק את הווקטור A. פעולה מותרת, כאמור, העתקנו את הווקטור A. פעולה שנייה, לראש הווקטור A נעתיק את הווקטור B, כך שזנב הווקטור B ייגע בראש הווקטור A. הנה הווקטור B. הווקטור השקול, כלומר סכום החיבור של הווקטור A ועוד הווקטור B, או במילים אחרות, הווקטור שיכול להחליף גם את הווקטור A וגם את הווקטור B, הוא הווקטור שיוצא מזנב הווקטור A עד לראש הווקטור B. כלומר, זהו הווקטור A ועוד B, ולעיתים קרובות נקרא גם הווקטור השקול של A ו-B. לסיכום, כאשר נרצה לחבר שני וקטורים, נעתיק את הווקטור הראשון, נעתיק את הווקטור השני כך שזנבו יהיה מחובר לראש הווקטור הראשון, ונחבר את קצה הווקטור הראשון עם ראש הווקטור השני. נעבור לדוגמאות. כוח
הוא אחד הוקטורים החשובים ביותר בפיזיקה. כוח אנחנו מסמנים באמצעות האות F ועליה חץ, קיצור לפורס. יחידות של כוח הן ניוטונים, מסמנים אותם באות N. מסה אנחנו מסמנים באמצעות קוביה, ובאמצעה האות M, קיצור למסה. נניח שנתונה מסה, ועל המסה פועלים שני כוחות, F1, שהוא שווה ל-10 ניוטון, וכוח נוסף, F2, קטן יותר, ששווה ל-5 ניוטון. מהו סך הכל הכוח שפועל על המסה M? זה F1 ועוד F2. שווה בסך הכל ל-15 ניוטון. נוכל לחבר גם את F1 ואת F2 בצורה שאותה למדנו, הצורה הגרפית. נעתיק קודם כל את הוקטור F1. לקצה הוקטור F1 נעתיק את הוקטור F2, כך שזנב הוקטור F2 נוגע בראש הוקטור F1. הנה הוקטור F1 והוקטור F2. הוקטור השקול יצא מקצה הוקטור F1, כלומר מזנב הוקטור F1 עד לראש הוקטור F2. זהו הוקטור השקול F1 ועוד F2. והאורך שלו הוא בסך הכל האורך של F1 והאורך של F2, שהם יחד 15. חיברנו עם כך שני וקטורים פשוטים מאוד, שני וקטורים שנמצאים על אותו קו ובאותו כיוון. נעבור למקרה אחר. הפעם F1 פועל ימינה, שווה שוב ל-10 ניוטון, ו-F2 פועל שמאלה. כדאי לא לשכוח את החיצים. אם נרצה לחבר את F1 ועוד F2, נוכל לעשות זאת גם בדרך אינטואיטיבית. כמובן, הכוח שפועל על המסה M הוא סך הכל 5 ימינה, כי הוא נמשך בכוח 10 ימינה, 5 שמאלה, והכוח השקול הוא 5 ימינה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בשיטה הגרפית. נעתיק קודם את הוקטור F1. לקצה הוקטור F1, כלומר לראש הוקטור F1, נעתיק את הוקטור F2. הוקטור השקול יוצא מזנב הוקטור F1 עד לראש הוקטור F2. הנה הוקטור F1 ועוד F2. ואנחנו רואים שסך הכל הוקטור F1 ועוד F2 זה האורך של F1 פחות האורך של F2, כלומר 10 פחות 5, והגודל של הוקטור השקול הוא 5 ימינה. לפעמים שני הוקטורים לא נמצאים על אותו קו, ואז פעולת החיבור הופכת להיות מעט מאתגרת יותר. נעבור לדוגמה הבאה. שוב המסה M שלנו, והפעם F1 שוב פועל ימינה, תאמינו או לא, הוא שווה עדיין ל-10 ניוטון, ו-F2 פועל הפעם כלפי מעלה, והוא שווה ל-5 ניוטון. החיבור של שתי הכוחות לא יהיה 15, הוא גם לא יהיה 5. הוא יהיה משהו בין 10 ל-15, והזווית תהיה בין F1 ל-F2, כלומר נצפה לווקטור שקול שנמצא ביניהם. באורך גדול מ-10, היות והווקטור 5 עוזר לווקטור 10, אבל הוא לא לגמרי עוזר לו כי הוא לא נמצא על אותו קו, ולכן אנחנו נצפה למשהו שהוא גדול מ-10, קטן מ-15, הזווית שנצפה לה תהיה יותר קרובה ל-F1. היא תהיה יותר קרובה ל-F1, היות ו-F1 חזק מ-F2. נבצע את פעולת החיבור. נעתיק את F1, ולראש הוקטור F1 נעתיק את הוקטור F2. אז הנה הוקטור F1, נעתיק את הוקטור F2. הוקטור השקול הוא הוקטור שיחבר את זנב F1 עם ראש F2. כלומר, זהו הוקטור השקול F1 ועוד F2. קיבלנו בסך הכל משולש ישר זווית. לעזרתנו, נוכל להשתמש במשפט פיתגורס. אורך הוקטור השקול יהיה 5 בריבוע ועוד 10 בריבוע שורש.
סך הכל קיבלנו 11.1. לא סיימנו עדיין. נזכור, אנחנו חייבים לתת גם את כיוון הוקטור השקול. נסרטט את הזווית אלפא. טנגנס אלפא שווה ל-F2 חלקי F1. שווה ל-5 לחלק ל-10. נשתמש במחשבון ונמצא שאלפא שווה ל-26.5 מעלות. אם כך, מצאנו שהווקטור השקול, כלומר וקטור החיבור של 10 ו-5, הוא לא 5, הוא לא 15, הוא 11.1, והוא בזווית של 26.5, כלומר פחות מ-45 ויותר קרוב ל-F1, כמו שציפינו. מקרה מורכב מעט יותר יהיה המקרה שבו F2 לא יהיה כלפי מעלה, אלא F2 יהיה בזווית. נתון המקרה הבא, F1 שווה עדיין ל-10 ניוטון, ו-F2 ששווה ל-5 ניוטון בזווית של 30 מעלות. ונרצה לחבר ביניהם. למה נצפה? נצפה שהווקטור השקול יהיה גדול יותר מהווקטור השקול שמצאנו קודם, כלומר גדול מ-11.1, היות ו-F2 עכשיו יותר מכוון לכיוון של F1, כלומר הוא יותר עוזר לו. נצפה לעומת זאת שהזווית של הווקטור השקול, כלומר החיבור של F1 ועוד F2, הווקטור השקול, הזווית שלו, תהיה קטנה מ-30 מעלות, תהיה קטנה גם מ-26.5 מעלות, היא תהיה כמעט על הווקטור F1. נעשה זאת. נעתיק את הווקטור F1 שהאורך שלו הוא 10 ואת הווקטור F2 האורך שלו הוא 5. הזווית כאן היא 30 מעלות וזה אומר שהזווית הפנימית היא 150 מעלות. סך הכל הם משלימים 180 מעלות. הווקטור השקול הוא הווקטור שיוצא מהזנף של הווקטור הראשון אל הראש של הווקטור השני. כלומר, זהו הווקטור F1 ועוד F2. הפעם קיבלנו משולש כללי, לא משולש ישר זווית. את האורך של הווקטור F1 ועוד F2 נמצא באמצעות משפט הקוסינוס. את הזווית אלפא נמצא באמצעות משפט הסינוסים. נסמן את הווקטור של F1 ועוד F2 באות X, אז X בריבוע שווה ל-10 בריבוע ועוד 5 בריבוע פחות 2 כפול 10 כפול 5 כפול קוסינוס 150. על ידי שימוש במחשבון נמצא ש-X שווה ל-14.54. נשים לב, קיבלנו כמעט כמעט את החיבור של 5 ועוד 10. כמעט 15. זה מכיוון ש-30 מעלות מאוד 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 קרוב לווקטור F1. על מנת למצוא את הזווית אלפא, נשתמש במשפט הסינוסים. 5 לחלק לסינוס אלפא שווה ל-14.54 לחלק לסינוס 150. 14.54 לחלק לסינוס 150 שווה ל-5 לחלק לסינוס אלפא. נשתמש במחשבון ונמצא שאלפא שווה ל-9.9 מעלות. כלומר, קיבלנו וקטור שקול שהוא מאוד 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 קרוב לווקטור F1. לסיכום, אם נרצה לחבר וקטורים בשיטה הגרפית, נעתיק קודם את הווקטור הראשון, לראש הווקטור הראשון נחבר את זנב הווקטור השני, וקטור השקול יצא מזנב הווקטור הראשון אל ראש הווקטור השני. לעזרתנו נוכל להשתמש בחיבור פשוט, במשפט פיתגורס, או במשפט הקוסינוסים. הכל תלוי במשולש שקיבלנו.